ככה יעשה לרוני מנהל בית הספר הדמוקרטי במודיעין ביום הראשון לפתיחת שנת הלימודים. ותראו להיות בית ספר שהתלמידים שלו שמתים על המנהל שלהם מכינים לו הפתעה כזאת ביום הראשון. פה כתוב חדר המנהל. אוקיי. זה בסינית, לקח לנו כמה שעות לעשות את זה. אז רצינו לעצב לך את החדר, בגלל שאתה המנהל, כחדר של המאסטר. בוקר טוב חמוד. אל תלחץ, הם רק צועקים. ואולי זה נראה כך כי רוני הגיע לכאן כשבוועדת הקבלה לפני 5 שנים החליטו התלמידים האם הוא יהיה המנהל שלהם. רוני נכנס אחרי שראינו במשך כמה שבועות הרבה מאוד מנהלים ומנהלות שרוצים להגיע אלינו. פשוט הרגיש שכזה מגיע מישהו אחר. כן, הוא היה שונה מהאחרים שהגיעו. גם הייתה לו תשוקה בעיניים, וגם כאילו איכשהו דיבר אליי ולרונה, ופנה אלינו ושאל אותנו שאלות וגרם לנו להרגיש חלק מכל השיחה. זה ממש תפס אותנו. אם תיקחו את הסיפור של רוני הרניק ותפרקו אותו לחלקים שמרכיבים את פאזל חייו, תבינו למה הפך לאחד מהמנהלים המחוזרים במערכת החינוך. איך אתה היית תלמיד בית ספר? האמת לא הייתי תלמיד. לא, זה מביך עד כמה לא. לדעתי כיתה א' ב' למדתי, ג' כבר לא למדתי. כדורסל, כל היום מקפיץ עם כמה חברים שהיום מבריזנים כמוני. כיתה שלי הייתה כאן בחדר האחרון. אני זוכר את עצמי יושב ורואה איש הולך סתם ברחוב, ואני הסתכלתי עליו והרגשתי שהנשמה שלי יוצאת של איזה כיף לו, שהוא חופשי. ואני למדתי כאן ביסודי לפני 4,000 שנה. רוני מצליח למשוך בקושי עד כיתה י', אחר כך נפרדים סופית רוני וההשכלה התיכונית. איך הייתה נראית התעודה? האחרונה שלי היה לי 2 חיוביים, 1 בגדנ"ע ו1 בספורט. והייתה תעודת הסיום שלי של מערכת החינוך, 2 מקצועות חיוביים. כשרוני היה ילד, היית מאמר שהוא יהיה מנהל בית ספר? מה שנקרא, הצחקת אותי. אני לא חושב שהיה מישהו בעולם שהיה מאמר שאני אהיה מורה או שאני אגמור בגרות. שהוא כבר נהיה מנהל בית ספר, אפילו לא הייתי מאמר שהוא יהיה מנהל בית ספר. אבל לפני שנבין איך תלמיד נושר הופך סיפור הצלחה, נחזור אחורה. אחרי הצבא רוני משלים בגרויות, אחר כך תואר ראשון, אפילו תואר שני, הוא מתחיל לסמן הצלחות עם נוער נושר ונוער בסיכון. היית אומר להם, באמת אתם צודקים. אבא אלכוהוליסט ואמא זונה וכל הדברים אמיתיים. אבל כל הזמן יש ברירה, וכל הזמן יש בחירה. משפט ששנים הייתי אומר לתלמידים שלי, עד היום אני עוד אומר אותו לפעמים, אני באמת נורא מאמין בו. יש אנשים שיש להם חיים טובים, ויש אנשים שיש להם תירוצים טובים. מה העניינים, שי? מה קורה? הוא היה מנהל דלקות בית ספר, ואני הגעתי כילד חביב, אך לא אוהב לימודים. מבריז הרבה ולא מגיע יותר מדי. מההיכרות איתו בעצם יצא שפתאום הגעתי לבית ספר. זה שהוא פתח בפניי אפשרויות, פתאום זה היה להקות, היה הופעות. וזה הקשר שאני מאמין בו, דרך אגב, גם שאני עובד עם המורים שלי או עם הילדים. בסך הכל בסופו של דבר זה אנשים, והתפקיד של מי שכאילו יש לו את הכוח, המורה, המנהל, המדריך הזה, לתת את התנאים לאנשים לעוף. מי שעוצר את זה, זה משרד החינוך. עם השיגעון שלהם של להחזיק שליטה ושליטה ושליטה ומדדים אז אתה באמת צריך להיות מאוד אמיץ ומאוד לא מפחד, או מאוד כמו שאני הגעתי שפשוט לא ידעתי מה זה בית ספר. וואי, אותך באמת לא ראיתי לדעתי, בין 4,000 ל-5,000 שנה. 8 שנים. תראה איזה התרגשות של האנשים שפוגשים אותו. שנות ה-2000, סליקסברג, תיכון ירושלמי, היה מקום שנשרו ממנו תלמידים בקצב, והמשטרה היא דווקא ביקרה בו באופן קבוע. זה היה בית ספר שבוא נגיד לא גאווה גדולה להגיד שאתה לומד בו. בית ספר שהיה בכותרות, בעיתונים. רגע לפני הגיוס מצאו י"בניקים תירוץ שבוטל להם יום כיף. קלעו מורים בכיתות וזרקו עליהם ביצים ומים. זה היה קצת בושה להגיד אני לומד פה. רוני מקבל הצעה לנהל בפעם הראשונה תיכון. תמים מספיק כדי לא להבין שהוא בעצם מגיע לשנה האחרונה שלפני הסגירה. היום מגיע אליו תלמיד להערת משמעת, ככה למנהל, ורוני היה אומר לו, תקשיב, יש לנו 2 אופציות. אני יכול לתת לך בראש, להזמין את ההורים. ויש כזה דבר שאנחנו שמים את זה בצד, לא מדברים על מה שהיה, יושבים על איזה משחק שח, וזהו, זה היה הפעם האחרונה שאתה מגיע לפה.
זה עבד. איכשהו המקום הכי אטרקטיבי בהפסקות היה כאילו החדר של המנהל. בשנה הראשונה שבאתי באספות תורים, היו שמים כאן מורים, אני לא אשכח את זה, מורים שישמרו, כי היה כאן ונדליזם וילדים, זה. בשנה האחרונה, בערב האחרון, הם בכלל ארגנו את הכל, כלומר, אני בכלל לא ידעתי מה הולך להיות בסיום. הילדים ארגנו את כל הפעילות, וההגדרה הייתה שהמורים חלק מהפעילות. תלמידים שהם היו לכאורה הכי חלשים בבית הספר, פתאום הפכו להיות כוכבים מאוד מאוד גדולים, כי פתאום, אתה יודע, באים מבקשים מהם לשים את המוזיקה שהילדים רוצים, והם יושבים פה במרכז העניינים. מתיכון של 300 תלמידים הוא גדל ל-1,500, ולאו דווקא בגלל ההישגים והציונים הגבוהים שגם הם השתפרו. בית ששמעו להורים, והייתי אומר להם, לא מעניין אותי הבגרות של הילדים. אמרתי, אתם רוצים את הילדים שלכם כאן, אני מבטיח לכם שהם יהיו בני אדם, שהם יהיו מאושרים בבית ספר ושהם יקבלו כלים לנצח בחיים. ובאופן מפתיע, האמירה הזאת הביאה טונות של ילדים חזקים ממשפחות חזקות. זה ככה דיבר לאנשים. אנשים עפו על הבית ספר הזה בגלל זה. ערב טוב, קונצרטינה, והפעם קונצרטינה אחרת. מעטים יודעים שרוני המנהל מחזיק מקופל עמוק עמוק בליבו סיפור של שכול לא נתפס. זה התחיל באבא שדרן רדיו ומנחה טלוויזיה שעובר תאונת דרכים ומת כשרוני היה רק בן 13. באמת נפלו שמיים, כאילו נגמר העולם והכל. באמת גרם לי ללכת לאיבוד כאילו לגמרי. אני קודם עוד הייתי שומר על קשר רופף נגיד עם בית ספר או כאילו כלום. אבל אז מצאתי מחליף, את אח שלי. אמא שלי פעם תפסה אותנו שלנו ממש קטנים בלילה, שעברנו ממיטה למיטה, והמין איום שהיא תיתן לנו מכה ליד. שנינו עמדנו, קפצנו על המיטה, בוכים, שגוני בכה, תני לי את המכה במקום לרוני, ושאני בכיתי, תני לגוני את המכה במקום לרוני. היינו מאוד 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 קרובים. אפשר להתחיל לנשום לרווחה, הגופור בידי כוחות צה"ל. 9 שנים אחרי הלוויה של האבא, מלחמת לבנון. רוני רושם אובדן נוסף כשהאח הקרוב גוני, מפקד סיירת גולני, נהרג על הבופור. כאילו שהוא מת זה היה... באמת היה... שגוני מת, אני חושב שממש חשבתי כאילו... וזה ממש היה לי הרגשה שכאילו פיזית מישהו קרא ממני חצי. היום שהלכת רוני כותב עליו שיר והוא הופך לאחד ההרוגים הידועים של המלחמה בזכות הפעילות של האמא הרעיה הרניק. אמנם בגין מאוד שמח על אוויר הפסגות וגם שרון, אבל החיילים שלנו לא רקדו שם. רוני מתמודד עם אובדן שני, הוא עוד לא יודע שהמשבר הגדול השלישי מחכה לו 19 שנים אחרי. 2001, אסון ורסאי. יש פה מלא פצועים, המון כוחות ביטחון. הילד נמצאת במקום, היא הגיעה לשמח חברה לעבודה. ורוני הוא נותר בבית עם 3 הילדים. עדיין מנסים לחלץ אנשים מתוך ההריסות. התחל טלפונים ולברר, ואף אחד לא יודע מה קרה ואיך קרה, ואיזשהו חבר שנסעתי איתו וטיילנו בבתי חולים, שרק התחלנו לחפש ואמרתי לו, כאילו, תיסע לאט, כי אני היחיד שנשאר לילדים שלי. בת 37 במותה. הילד, זכרה לברכה, הניחה במותה בעל ו3 ילדים. אני זוכר את עצמי, שומע שהילד נהרגה, אני נוסע לנטף, מת מפחד מה אני אפגוש על רוני. צוק איתן, מה שנקרא, ואני באותו יום פוחד להשאיר אותו לבד. אני שואל, אתה רוצה, אני אשאר איתך בלילה? לא, בסדר. פעם עשו אותם אחרת, מה שנקרא. איך אפשר להמשיך בחיים אחרי 3 אובדנים כאלה? זה כבר הפסיק להפחיד אותי. אני לא חי בפחד, כי אני יודע שדברים בין כה קורים, זה כאילו מין שלמות. ואז הרעיון של באמת, קודם כל, את עכשיו. לא, אנחנו חוזרים לחינוך, דבר שאני הכי אומר לילדים ולהורים, לא למשכן את ה-12 שנה של הילדים בבית ספר כדי שפעם יהיה טוב, ואחר כך את ה5 שנים באוניברסיטה כדי שפעם יהיה טוב, ואחר כך לעבוד בעבודה זבל, אבל יש פנסיה כי פעם יהיה טוב, ובסוף אתה מגיע בתתה בגיל 80 ואתה, אלא להבין שהחיים הם באמת עכשיו, ושאתה צריך שעכשיו יהיה טוב. בעיניי זה איך אתה מגדל אישיות, שבאים אליך אתגרים, שבאים לכולם, שאתה נופל לבור, שאתה מאנשים שקמים, מנערים את האבק וממשיכים הלאה. ואין פלא ש5 השנים שרוני בדמוקרטי הם התאמה מושלמת. מנהל ליברל שלא מפחד למרוד במוסכמות, ותלמידים שלא מכריחים אותם ללמוד. אנחנו מהרף הכי גבוה במדינה של ילדים שהולכים למכינות ושנות שירות.
זה רמה של יותר מ-80% של ילדים, והם הולכים למקומות שהכי קשה להתקבל אליהם. שמחת לבוא היום? ברור. הילדים שלנו, שא' הם גודלים להיות אנשים מוסריים וערכיים ורוצים לתת ולתרום, והם גם, כשהם בוחרים משהו, אז הם עושים אותו עד הסוף. הצלחת לישון בלילה? את האמת. והרכיב האחרון שמרכיב את מתכון ההצלחה הוא אולי גם הפשוט ביותר, אבל כל כך נדיר בימינו. אהבה לאנשים. הלילה אני התעוררתי ב-2 בלילה, אני כל כך התרגשתי מהמחשבה, וחשבתי איזה מזל יש לי, שכאילו העבודה שלי זה דבר שכל כך מרגש ומשמח, ולהיות כאן היום, ובאמת לראות את הילדים, זה מתנה הדבר הזה.